שלום, האלוף בדימוס עמוס ירון. שלום, בוקר טוב אורי. כמו שאתה ואחרים שמעו, אני ראיינתי את יוסי לנגוצקי, והוא ביקר בחריפות קודם כל את מח"ט חטיבה 55 במלחמת ששת הימים, רב אלוף מוטה גורזל, וגם אפשר להגיד את החטיבה בכלל, אתה היית קצין האג"ם של החטיבה באותו זמן, ורצית להגיב ולנתח את הדברים ולהסביר את הבעיות, אז בבקשה. טוב, קודם כל שמעתי בקשר רב את התוכנית שלך עם יוסי לנגוצקי. יוסי הוא בהחלט איש ראוי, ו... עשה את עבודתו נאמנה, הוא גם פרסם ספר יחד עם נחמיה זרקוביץ' בעקבות מסלולי קרבות מלחמת ששת הימים בירושלים, ובאמת הספר הזה הוא ספר שיש בו הרבה אינפורמציה לגבי המלחמה של בעיקר של שלושת החטיבות שהלחמו שם, שזה חטיבה 16 וחטיבה 10 של אורי בן ארי, 16 ושל עדר עמיתי, והחטיבה שאני הייתי בקצין אג"ם שפיקד עליה מוטו, חטיבה 55. אז באמת הספר הזה הוא ספר עם תיאורים ועם אינפורמציה באמת פרשנה. ואף על פי ולמרות כל הדברים שאמרתי עד עכשיו, אני לא חושב ששופטים את פעילויות החטיבה על פי המציאות שהייתה נכונה אז. ואני רוצה להתחיל ב... הסבר של שני מונחים בטרמינולוגיה הצבאית, האחד הוא קרב יזום והשני הוא קרב התקלות. המבדיל בין שניהם הוא בעיקר לוחות הזמנים. בכל רמה, פלוגה, גדוד, חטיבה, אוגדה, מוגדרים להם לוח זמנים לקרב יזום, ולגבי קרב התקלות אין לוחות הזמנים. כל דבר שהוא מתחת ללוח הזמנים של קרב יזום, הוא יכול להיכנס לקטגוריה של קרב התקלות, תלוי בדיוק כמה שעות היה ההפרש. וברמה של חטיבה, קרב יזום נותנים לו סדר גודל של 36-48 שעות לחטיבה מרגע שהיא מקבלת את הפקודה עד שהיא יכולה להתחיל לבצע. אבל בשביל המאזין הרגיל שיכול לשמוע את התוכנית שלנו, הכוונה היא לתת זמן לכל יחידה, החל ממחלקה, דרך פלוגה, דרך גדוד, וברמה של החטיבה, להתכונן כראוי למבצע. מלחמה זה לא צחוק, וצריך לעשות הכל בשביל לבצע עבודה יסודית ולהכין את הכוח כמו שצריך. ואני לא רוצה להרבות בעניין הזה, אני רק רוצה לומר דבר אחד שלדעתי אין עליו עוררין. והוא שעל פי הטרמינולוגיה הזאת, חטיבה 55 נכנסה לקרב על ירושלים בהגדרה של קרב התקלות. מכיוון שהפקודה שקיבלנו הייתה בשעה 2-3 אחר הצהריים, ונכנסנו ללחימה ב-2 לפנות בוקר, 3. כלומר, סדר גודל של 12 שעות. ללא שום ויכוח בעניין הזה, 12 שעות לכניסה של חטיבה מקבלת פקודה
עד כניסה ללחימה, ונכנס לתוך ההגדרה הברורה של קרב התקלות, ולא קרב יבוא. ההבדל בין קרב התקלות לקרב יזום מההיבט של התוצאות הם חדות קטר. בקרב התקלות אתה נבחן, ניצחת או הפסדת. זה המבחן. מה היה באמצע? האם נכנסו נכון? האם הלכו ליד הנכון? האם טעו בניווט? האם היו לך יותר מדי נפגעים? הדברים האלה לא נבחנים, הם נבחנים בשביל ללמוד, אבל אין לבקר אותם, אין לבוא ולומר, אתה לא הפעלת נכון את מחלקת הטנקים. מה זאת אומרת לא הפעלתי נכון? אני בכלל לא היה לי זמן לדבר עם הממן. אז בקרב התקלות הדברים מאוד ברורים. ניצחת או לא ניצחת? אתה יכול להעביר ביקורת, אבל הביקורת היא חייבת להיות ביקורת פוזיטיבית, חיובית, מה אפשר ומה אי אפשר ללמוד. ומה שאנחנו שומעים לאורך כל השנים, זה ביקורת שלא בדיוק מתחשבת במציאות שחטיבה 55 הייתה כאשר היא קיבלה את הפקודה לעלות לירושלים ולהיכנס לקרב. אני לא בא ואומר שלא היו טעויות ולא היו כישלונות בקרב של חטיבה 55. אין דבר כזה. אם אני אכנס לפרטי פרטים לכל כוח בצהל שביצע משימה בזמן מלחמה, אני אמצא שגיאות ולקחים. אבל אני תמיד חייב לזכור דבר מרכזי אחד, והוא תשפוט את הדברים בראי המציאות שהייתה נכונה לשלב הזה שקיבלת את הפקודה והתחלת בביצוע המשימה. כלומר, המצב שלנו היה בכניסה למלחמה בירושלים, הוא כניסה למלחמה מתוך קרב התקלות. עכשיו, כשאני בוחן את התוצאות, אני בא ואומר, חטיבה 55 עמדה בגבורה במשימה שהטילו עליה, ונכון לציין את העניין הזה כהצלחה גדולה. עכשיו, ברור לי מעל לכל ספק, שאם הקרב שלנו היה קרב יזום, והיה לנו מספיק זמן להתכונן, יש להניח שהרבה שגיאות והרבה בעיות שקרו לנו בפועל, היו נמנעות. אני לא צריך לשמוע הערות על מהם השטחים החיוניים בירושלים, על זה שהר הצופים חשוב, על זה שהרכס של אוגוסטה ויקטוריה חשוב, הרכס של הר הזיתים חשוב, את כל זה אנחנו יודעים. אין לי על זה ויכוח. אז השיפוט של רוב המבקרים, אני לא בא אליהם בטענות, אני רק מציין עובדה. הוא נעשה שיפוט במציאות שלו, על מציאות שלו שררה באותו זמן. הדבר השני נוגע בעיקר, הביקורת היא מדוע תקפתם בלילה ולא חיכיתם ליום. אז אני רוצה להגיד שני דברים פה בעניין. שרמה מעליך אומרת לך אם זה אלוף הפיקוד או במקרה ההוא סגן הרמטכ"ל, חיים בר-לב, תראה, אולי תחכה ליום, תתקוף ביום ולא בלילה. רמה מעליך, אין דבר כזה בטרמינולוגיה שאני מכיר. זה בריחה מאחריות. אתה רוצה שהחטיבה תתקוף בלילה, תן לה פקודה, שעת השין היא זאת וזאת. אתה רוצה שתתקוף ביום,
תן לה פקודה לתקוף ביום. אל תשאיר את העניין כזה מונח באוויר, כדי שתמיד תוכל לצאת נקי מהעניין. זה לא נורמה שאני מוכן לקבל אותה. וזה מה שהיה. תראה, באו לחטיבה, אמרו, תבדקו, אולי ככה, אולי ככה. זה לא עובד מבחינת הערכים שלי בתהליכי פיקוד נכונים. הנקודה השנייה היא לתקוף ביום על מנת להיעזר בחיל האוויר. אז אני אומר לך דבר פשוט, אם הטכנולוגיה שקיימת היום הייתה קיימת ב-67, אז ההערה הזאת היא בסך הכל די בתחומה, מכיוון שהיום על יד כזה כמו גבעת התחמושת, הטייס שם את נקודת המכוון על הכוונת, והפצצה מגיעה בדיוק של מטרים בודדים. גבעת התחמושת, כידוע, היא לא יעד גדול, בסדר גודל של 100 מטר על 50-70 מטר, משהו כזה. בטכנולוגיה שהייתה בשנת 67, קודם כל אני לא בטוח שבכלל היו מצליחים לפגוע בגבעה עצמה, אבל זה נניח. אבל הבעיה היותר רצינית היא שבטכנולוגיה הזאת שהייתה אז, כוחותינו בכדי לשמור על עצמם שלא ייפגעו מהפצצות של חיל האוויר, היו צריכים להימצא במאות מטרים מהיעד. אין לנו מאות מטרים שהיינו יכולים להסתתר. הקו היה של המבנים הוא רחוב שמואל הנביא, ומרחוב שמואל הנביא לכיוון גבעת התחמושת והקו העירוני של הירדנים, השטחים בסך הכל באזור הצפוני היו שטחים פתוחים. ואם היינו מוצאים את עצמנו עוברים את השטח המוכה הזה באור, היינו נתונים לצליפות ולמשימות, הפעלה של משימות שכנה, קרי מרגמות, והצבא הירדני צריך לתת לו בעניין הזה ציון לשבח. הוא צבא מקצועי שידע להפעיל את עוצמות הנשק שלו. אני רק אומר שבלילה שתקפנו, יצא מצב שהקטקים של הירדינים הצליחו להוריד הפגזה עד גנות 28 שהיה בשטח הפתוח. זה אומנם היה הלילה, אז הם לא ידעו אם בדיוק אם הם פגעו או לא פגעו, אבל הם פגעו ומיד היו עשרות פצועים. אני לא מתאר לי מה היה קורה ביום. כך שבעניין הזה אני עדיין חושב שנכון עשינו, שלא חיכינו לחיל האוויר. לגבי ההמתנה ליום, אני אפשר לבוא ולומר בהחלט, אפשר היה לא להפעיל את חטיבה 55, זאת לא הייתה שגיאה אם לא היו עושים את זה. חטיבה 10 באותו שלב הייתה כבר בגב ההר, והיו נותנים לה עוד כמה שעות, היא הייתה בכלל מגיעה לירושלים מרכב שועפאט, בואכה הר הצופים, עולה על אוגוסטה ויקטוריה והר הזיתים, ושלום לישראל. אם היה את הזמן הזה, אני לא נכנס לעניין הזה עכשיו של מר רבץ על אלוף הפיקוד והמטה הכללי, כמה דחיפות הייתה בעניין של הפעלת חטיבה 55, חטיבה 55. אבל כחכם לאחר מעשה, אני בא ואומר, שאפשר היה להסתדר בלחימה הזאת בלי חטיבה 55, מכיוון שהייתה עוד חטיבה, והיא חטיבה 10, בפיקודו של אורי בן ארי, שבשעות הראשונות בבוקר כבר הם היו על גב ההר, עוד כמה שעות הם מגיעים להר הצופים, דרך השטח השולט, בדרך הכי נכונה להשתלט על ירושלים, אבל זה לא היה. אז מה חטיבה 55 צריכה לתת דין וחשבון על העניין הזה? ובדברים שאני שומע של הביקורת, גם פה באים באיזושהי טענה.
אבל אני לסיפור רוצה לומר שני דברים. אנחנו איבדנו לוחמים במלחמה. הלוחמים האלה נפלו כתוצאה ממציאות מסוימת שהייתה נכונה אז בדיוק בזמן של קבלת הפקודה והביצוע. לא היה בידי החטיבה אפשרות לשנות את המצב. ואם מישהו רצה לשנות את המצב, היה צריך לתת את הפקודה. אז כל מה שאתם מדברים ובודקים לגבי חטיבה 55, תבדקו את מה ששייך לה. היא טבעה נכון, היא המליצה לתקוף בלילה. אם מישהו חשב שזה לא נכון, הרמה מעליך, כך עובד צבא, היה צריך לתת פקודה. קחו את שעת השין לשב בבוקר, נביא לכם את חיל האוויר, וכו' וכו' וכו'. לא נתת את זה, אל תברח מאחריות. תן דיבוי לחטיבה. זה דבר ראשון. רגע, אבל תשמע, הביקורת העיקרית של יוסי לנגוצקי זה לא על זה, אלא על זה שמוטה קיבל משימה להגיע להר הצופים, ובמודע ובמתכוון הוא בעצם במקום הזניח את הר הצופים והלך לעיר העתיקה, מסיבות של תהילה, מסיבות שהוא רצה להגיע לכותל המערבי וכיוצא באלה, וזאת גם ביקורת שאחרים השמיעו, אז כדאי בעניין הזה להסביר את הנקודה. אני לא חושב שזה היה המצב, ולבוא ולהגיד שמהתחלה תכננו ככה, שאנחנו נהיה ראשונים, שנכנס לעיר העתיקה, אלה סיפורים, סיפורי מעשיות. לגבי הצופים אנחנו הבנו מיד, ואפשר היה להגיע לשם, אחת, שתיים הרי, משה דיין הגיע לשם בעשר בבוקר, הג'יפ. ראינו שאין שום בעיה עם הר הצופים, אבל אם היה צריך להגיע מיד להר הצופים. הבעיות שלנו לא היו בהר הצופים, הבעיות שלנו היו בדרך, באזור מוזיאום רוקפלר, היו באזור דרך שכם, היו בקו העירוני הירדני, שם היו הבעיות שלנו. לא הייתה לנו שום בעיה בהר הצופים. הר הצופים בכלל לא הותקף, לא היה מאוים, בשלב הזה שאנחנו כבר היינו. אבל דורון מור, הסמג"ד של 66, יכול היה לקחת עוד איזשהו כוח ולהגיע להר הצופים, הדרך הייתה פתוחה. כך שלבוא ולהגיד, הייתם צריכים לעזוב את הכל, לא להיכנס לוואדי ג'וז, לא להגיע למוזיאום רקפלר, דבר ראשון להגיע להר הצופים, אז אם באמת המצב היה מחייב שהר הצופים באמת באמת בסכנה, היינו עושים את זה. אז זאת היא התשובה לעניין הזה. הרי למה לומר את זה? הרי אם באמת הייתה בעיה עם הר הצופים, אז היינו יודעים, אבל לא הייתה בעיה. כך ש... האמרה הזאת, כאילו מוטה, מראש בכלל בתכנון, ראה מי ייכנס ראשון לעיר העתיקה, זה לדעתי סתם השמצה. מי שבסופו של דבר, מי ששחרר את ירושלים, מי שלחם בירושלים, לשלוש חטיבות, אני כבר אמרתי, כל אחת בגזרתה, כולם תרמו אותה תרומה לשחרורה של ירושלים והגעת הכוחות לכותל המערבי. אף אחד לא עשה את המשימה לבד, כולם עשו זאת ביחד. ולכל אחד מגיע את הכבוד שלו, ולכל אחד מגיע את הביקורת שלו, אבל שהביקורת תהיה ביקורת שמתחשבת ב-100% במציאות שסרבה. כן, זו תשובה לשאלה הזאת. ולגבי, יש לך עוד איזה, בהזדמנות זאת, עוד דברים לגבי יוסי לנגוצקי,
או את יוסי מנגוצקי? אמרתי, יוסי הוא חבר טוב שלי, אני מאוד מעריך אותו, הוא איש ראוי, הוא עושה תמיד עבודה מאוד מאוד יסודית, אין לי שום בעיה, אבל זה לא אומר שאני לא יכול להתווכח. לא, לא, ודאי, אני שואל, עכשיו תשמע, אם אנחנו כבר מדברים, אז יוסי לנגוצקי לא היחיד שנקרא לזה מבקר, ועיקר הביקורות לפי דעתי לא היו כל כך על מוטה, גם על מוטה, אבל בעיקר לא בנושא הר הצופים, אלא בנושא גבעת התחמושת, אז אולי אתה רוצה להתייחס לזה. למשל, בין היתר, שנשלחה לגבעת התחמושת פלוגה, בעוד שהיו שם בסך הכל פלוגה של הגבעה ופלוגה מבית ספר לשוטרים, ושלא היה סיוע ארטילרי, ושלמעשה הפיקוד היה צריך להיות אולי פיקוד של גדוד, על זה, זה כבר קשור ליוסי אופה, ולא פיקוד של הממפאים, שאלה שמבקרים אומרים שהממפאים למעשה, והממפא הראשון בכל אופן, הוא לא כל כך תפקד, או בכל אופן, זה היה למעלה ממידותיו. מה אתה אומר על זה? אמרתי, את הדברים האלה צריך לבחון במציאות שהיינו בה. וזה תוצאה של קרב התפלות. קרב התפלות יש פה הרבה שגיאות. אתה חוטף, חוטף וחוטף. אתה בדיוק לא מפוקס. מישהו התקיל אותך. תשאל את החיילים ואת הממפאים כמה זמן היה להם, אם בכלל הייתה להם, היה להם צילום אוויר. לא היה להם לרובם. כמה זמן לקח להם, היו צריכים ללמוד את המשימה, לא ידעו מה החיים שלהם, נכנסו לקרב מעכשיו לעכשיו, אז בסך הכל קצת הבינו, היה להם צילום אוויר, ראו פחות או יותר, אבל הם לא היו מוכנים ב-100% למשימה הזאת, אבל הם קיבלו פקודה, ואת המשימה הזאת הם ביצעו, ואמרתי לך בהתחלה, זה המבחן, קרב התחלות יש רק מבחן אחד, ניצחת או הפסדת, ובמבחן הזה חטיבה 55 וגדוד 66 והלוחמים שלחמו בגבעת התחמושת וכבודם של כל הנופלים שנפלו בגבעת התחמושת, כל זה נגמר בניצחון, הוא לא נגמר בנסיגה, הוא לא נגמר בזה שהצבא הירדני הצליח להדוף את כוחותינו מגבעת התחמושת, זה המבחן בקרב התקלות. אם זה היה קרב יזום, אפשר היה לשאול הרבה שאלות. למה לא עפית ככה? היה לך זמן להתכונן? למה לא תדרכת את מימם הטנקים? למה לא היה פה ולמה לא היה שם? השאלות האלה לא קיימות בקרב התקלות. אז מי שרוצה איתי להתווכח, אם הוא יצליח לשכנע אותי שהקרב הזה היה קרב יזום ולא קרב התקלות, בבקשה, אבל אני טוען שזאת הייתה המציאות, ובהתאם למציאות הזאת צריכים לבחון את הדברים. עד כאן. עכשיו רק לגבי העניין הזה של קרב יזום וקרב התקלות. אז אתה בתחילת דבריך אמרת שצריכים כמה? 36 שעות בשביל קרב יזום? אני לא זוכר בדיוק, כל רמה יש לה את השעות שלה, אבל רמה של חטיבה לפחות 36 שעות, בין 24 ל-36. כן, אבל בין היתר, אם כבר, בסופו של דבר, בין 36 לבין התקלות ממש, יש עוד 12 שעות, ונשאלת השאלה, אם ב-12 שעות אלה, הם נוצלו בצורה האופטימלית או בצורה המיטבית? אני חושב שלא יכולנו לעשות יותר ממה שעשינו. גם צריך להבין, ה-12 שעות האלה, זה לא שכולם ישבו מוכנים לתדריכים ואז התחילו לספור, ה-12 שעות האלה התחילו, אולי 15, התחילו בתלנות, עולים לאוטובוסים, פורקים את הציוד שהיה צריך להיות למשימה בסיני, לא יודעים כלום, עולים על אוטובוסים, מגיעים בחושך, הרי אי אפשר היה לעלות באור, התחילו לראות על ציר, על באבל וואד. עלו בחושך, הגיעו לירושלים בחושך,
בקושי היו צילומי אוויר, לא היה כלום. אז על מה אתם מדברים בכלל? בתנאים האלה אני אומר לך, אני לא מאמין שהרבה יחידות היו עומדות במצב הזה, לא מאמין. אני מכיר את צה"ל בצורה הכי טובה שיכולה להיות, והייתי במלחמות, ויש לי ניסיון, ואני אומר לך, בלי שום קשר לזה שאני הייתי שם, זה היה המבחן, וזה היה קרב התקלות קשה מאוד מאוד. לכן דרך אגב כל הנפגעים שהיו בגבעת התחמושת. מה זה, במקרה? זה לא במקרה. לא במקרה. תגיד לי, אבל יש לי אליך שאלה יותר תיאורטית, נקרא לזה ככה, אבל נוגעת לעניין. למעשה יש מושג כזה שנקרא קריאת הקרב. אז אני עכשיו, לאור ההבחנה שלך בין יזום להתקלות, אז אני מניח שזה בעיקר נכון לגבי התקלות. זאת אומרת, המבחן הוא שאם יש מפקד שיש לו ראיית קרב, אז אפילו שהתכנון לא מי יודע מה או בכלל לא, אבל הוא רואה את הקרב נניח. ואני שואל את עצמי, למשל ניקח דוגמה את קרב עמק הבחן, עזוב את הצנחנים. קרב עמק הבחן נחשב לקרב המוצלח ביותר ביום הכיפורים. וזה היה אוטוטו שיאנוש היה הולך אחורה, והוא כבר נריינתי אותו על זה, גם נכתבו הרבה דברים, וברגע האחרון הוא החליף את המפקד מיוסל דר לקהלני, וכנראה שלקהלני הייתה קריאת קרב, הוא תפקד כמו שהיה צריך, בעוד שלפני זה, בשלב הקודם של יוסל דר, זה לא בדיוק הייתה קריאת קרב. השאלה הנשאלת לגבי ירושלים, אם הייתה קריאת קרב או לא הייתה קריאת קרב לדעתך. אני חושב שהייתה ברבה של החטיבה, הייתה קריאת קרב נכונה במצב הזה, במציאות שהייתה. בוודאי שהיו שגיאות גם ברמה של החטיבה, אבל בעיקר ברמה של היחידות למטה, שהסיבות לכך הן בעיקר סיבות אובייקטיביות, של לוח זמנים ללימוד משימה. אבל היו גם שגיאות שעל אף זה שלא היה לך זמן, לא תפקדת כמו שצריך. ויש מלקחים, ראינו שם מפקדים שהייתה בעיה איתם. ובעיה עם מפקדים זה הקרב תקלו בו עוד יותר מחריף את העניין. יש כאלה שגם בקרב התקלו, למרות הכל, עומדים בגבורה, הרי תראה, מה זה צלשנו? אתה חושב שציון לשבח בדרך כלל ניתן במצב של קרב יזום, במצב של לימוד, במצב של זמן? לא, קרב צלשים, תבדוק את כולם, את רובם, זה כתוצאה מלחץ, מאי מוכנות, מזה שבסוף יש איזה גיבור שעשה משהו. אז צלשים הם מאופיינים על ידי קרבות התקלות, על ידי דברים פתאומיים, כי אז הכי קשה לתפקד. בקרב התקלות, כפי שאמרתי בהתחלה, המבחן הוא ביצעת את המשימה או לא ביצעת את המשימה. ככה תבחן את העניין. שקיעות כולם עושים, אני לא מכיר את האלה שלא עושים. אז כל מה שאני עכשיו אומר על ההערות לגבי חטיבה 55, תלו קורה מבין עיניכם, לא, תלו גם קצת קרדיט. יש מקום לביקורת, אין לי שום בעיה עם ביקורת, אבל תנו גם קצת קרדיט, נפלו הרבה לוחמים, ועשו את המשימה שלהם, ביצעו את המשימה שלהם, במציאות מאוד מאוד קשה.
טוב, אני חושב שהבהרת את הדברים כהלכה, אני אעלה את זה לרשת, גם יוסי לנגוצקי יקבל את זה, ונראה, אולי עוד אנשים ירצו להגיב. אני אומר עוד הפעם, אל תכניסו ריב ומדון ביני ובין יוסי, אין לי שום בעיה, אני מאוד מכבד את יוסי, הוא משראוי, הוא שיודע להילחם על דעותיו, אני מעריך אנשים שנלחמים על דעותיו, יכולים להיות ויכוחים בין אנשים. ודאי, ודאי. אז אין לי שום בעיה בנושא. לא, לא, אני רק אומר שלפחות לגבי האירועים האלה שקשורים לירושלים בכלל, לא רק בעניין הזה, זה נושא כל כך טעון בעמנו, וכל כך רגיש בלי קשר. טעון, טעון. זה טעון, אז אי אפשר לסגור, אי אפשר לסגור את זה. תיקח למשל את עניין הר הבית, לא את המלחמה, היום. כל נושא הר הבית, אפשר להגיד, כל הזמן עוסקים בו, כן להתפלל, לא להתפלל, זה בסדר. לא, לא, בסדר גמור, אין לי שום בעיה עם זה. אמרתי גם, אין לי שום בעיה עם הביקורת, אבל מה שאני בא ואומר, שלדעתי הביקורת היא לא בדיוק מתחשבת עד הסוף במציאות ששררה. עד כאן. תראה, יכול להיות גם, אם כבר אנחנו מדברים, שיכול להיות שיש כמה אנשים, אני לא מדבר על אנגוצקי, כי הרי עניין ירושלים מאז ששת הימים, יכול להיות שגם תמיד בביקורת צריך לבדוק גם את הנקרא לזה האינטרס האישי של המבקר, או מה מניע את המבקר. ואני אומר את זה כאחד שמבקר, זאת אומרת, אני מכיר מעצמי את ענייני הביקורת. ו... בנושא ירושלים יכול להיות, למשל ניקח את לנגוצקי בנושא שלא טיפלת בו, ואולי כדאי גם על זה להגיד מילה. מה אחת הביקורות שלו? שהנה היו שלוש חטיבות, וכולם יודעים שרק הצנחנים הם אלה שכבשו את ירושלים, כי המוטה הוא זה שדחף את זה, ואחרים צנועים וכל זה, אתה הרי שמעת מה שאמר יוסי לנגוצקי, זאת אומרת הוא אמר את זה, באופן ביקורתי, הוא אמר כאילו מוטה דחף את עצמו, ואליעזר עמיתי בכלל הוא איזה מין צנוע וענב, ואורי בן ארי ככה אולי לא צנוע, אבל בשקט. על הנושא הזה אתה רוצה להשיב ליוסי? תשמע, לא נכנסים לעניין של תכונות ואופי, תשמע, יכול להיות שבגלל זה גם מוטה נהיה רמטכ"ל ולא חכה, כל אחד עם האופי שלו, זה מוטה, אבל אני אומר את זה בצורה הכי ברורה שיכולה להיות. את מה שהוא אמר, הוא אמר מבחינתו, הוא לא התכוון לפגוע לדעתי, לא באורי בן ארי ולא בלדר בן עמיתי. ואני אמרתי בפתיחת דבריי לאורך כל השנים, לבוא ולהגיד שכל הזמן רק חטיבה 55. נכון, יצא לשם כזה, ולהשיב את החטיבה בזה, אני לא יודע, אני לא חושב שזה נכון. אני מבחינתי יודע בדיוק מה היה חלקו של כל אחד ואחד. וכולם, כל שלושת החטיבות האלה שחררו את ירושלים. כל אחד פעל, כל אחד עשה הכי טוב שהוא יכול ב... תגיד לי לסיכום, יוסי בא וטוען שעד לאחרונה בעצם לא ידעו מה היה בירושלים, עד שהופיע לאחרונה הספר החדש שאתה בטח מכיר אותו. אני ראיתי, ספר יוצא מהכלל. ספר טוב, לדעתך הוא מציג את הדברים באופן אמיתי ומאוזן. ספר עם אינפורמציה מעולה. יש לי ויכוחים על מסקנות, אבל כספר להיסטוריונים וללמוד מה היה שם זה... מה שמו של המחבר? המחברים זה שניים, זה נחמיה זרחוביץ' ויוסי לנגוצקי. לא, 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 אני לא מדבר על זה. יש ספר גדול שיצא, לא... של גדעון... כן. לא זוכר איך קוראים לו, גם אותו קראתי, היו לי הרבה שיחות עם גדעון. גם שם הסיפור הוא לוקה בעניין הזה של ביקורת על מציאות אחרת.
גם שם זה אותו סיפור בספר של גדעון. טוב, אז תודה רבה לך, ושיהיה לך שבת שלום. שבת שלום. תגיד לי במקרה ש... אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.